אז מה קורה חתולים כאן? אני ושי, וכמו שאתם רואים, אנחנו עכשיו רואים את הארנות החדשות ואת הליגות החדשות. אז כמו שאתם רואים, יש את הלג'נדרי ארנה החדשה, גם עוד ליגה, קלאסיקר 1. זה כמו ב-Clash of Clans שיש את הדברים האלה, ויש גם קלאסיקר 2. זה כמו Clash of Clans. יש ב-Clash of Clans אותו דבר בדיוק. יש גם קלאסיקר 3 שזה מ-4600, הקודם זה מ-4300. יש גם מאסטר 1 4900 שזה גם קשה. מאסטר 2 מ-5200 זה קשה מאוד. שנכון זה קשה. מאסטר 3 מ-5500 אני לא אגיע לזה בחיים. צ'מפיונס מ-5800, גרנד צ'מפיונס 6100, ואחרון אני אפילו את הדבר הזה עולה אולטימטים צ'אנל. אוקיי, עכשיו אנחנו בקלאן צ'סט, וכל שאתם רואים זה עכשיו זה יותר קטן, וגם יש עכשיו קלאן בטל, מה שכולם חיכו לו, וזה כולם אמרו מזמן שרוצים שזה יצא וכל זה. כן, גם אני חיכיתי שזה יצא מאוד. אוקיי, כמו שאתם רואים, יש כמו תמיד 10, אבל זה ירד בהרבה. זה ירד הסכום. נראה לי יום. זה מה שהבנתי, יום. אוקיי, הנה הקלאן בטל, ועכשיו יש את בוא נעבור לבא, מה שהם עשו שלא כל כך אהבתי את זה. זה לראות כמה זה בטורנירים, כאילו מי חייב את זה? נכון שי? טוב, אז מקווה שנהנתם, לייק, סאב ויאללה ביי.